שלום לכולם, כאן אלון כדורי. לאחר ההיעדרות של 3 שנים, אני חוזר עם ערוץ יוטיוב משלי, לסקר את כל מה שקשור לאופיס 365 ושארפוינט, ועוד הרבה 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 הפתעות ודברים טובים מבית מייקרוסופט. היום אני רוצה להתמקד באיזשהו תוסף שגיליתי לאחרונה, ומאז אני משתמש רק איתו בכל מה שקשור ליישומים ולפיתוחי קליינט סייד באופיס 365, שארפוינט אונליין. הכלי הזה הוא בעצם תוסף לחום שנקרא SP Editor, תוסף מאוד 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 מקיף ומקל בהחלט על העבודה ואף מייתר את השארפוינט דיזיינר. אז בואו נראה איך עובדים איתו. לצורך העניין יש לי פה איזשהו טים סייט רגיל, כשהוספתי לו איזשהו ופארט עם קצת ג'אווה סקריפט שאנחנו תכף נטפל בקבצים. כדי להגיע לתוסף, תוסף יושב לנו בדיבלופר טולבר של חום, לחיצה על F12 או מכה שימני אינספקט, בעצם חושף לנו את כל מה ש... כל מפתח קליינט מכיר, העבודה עם הקונסול, עם האלמנטס. לאחר שהתקנו את התוסף והורדנו אותו, אנחנו מקבלים איזשהו לשונית של שארפוינט. בואו נראה מה יש לנו כאן. דבר ראשון, יש לנו את האפשרות לשמור את כל השינויים שאנחנו נעשה דרך התוסף, שימו לב, לא פותחים שום כלי אחר דרך התוסף פה, לשמור את זה ישירות לשארפוינט, הוא יודע להתקן בכל הספריות הרלוונטיות, סטייל לייבררי, סייט אסטס וכיוצא בזה. אני לצורך העניין אסמן את שני הדברים, גם להתקן את השינויים לשארפוינט וגם לפרסם major version on save במקרה שאני עובד בסטייל לייבררי שמחייב את זה. לגבי הסקריפט לינקס ופיילס, בעצם שניהם זה אותו דבר. זה מאפשר לי להוסיף אוטומטית לסטייל לייבררי מבלי הצורך לפתוח שארפוינט דיזיינר, מבלי הצורך לפתח את זה מקומית ואז לעשות אפלואוד כמו ספרייה רגילה. מאפשר לי להעלות קבצים ישירות לסטייל לייבררי. אז בואו ניצור פה איזשהו קובץ ריק לחלוטין שלאחר מכן אני אוכל לערוך אותו, נקרא לזה alon.js. ברגע שאני לוחץ על add, שימו לב, מקבלים פה את החיווי ואני כבר אגש לסטייל לייבררי של האתר. בוא נלחץ על refresh ולמעשה אנחנו מקבלים את הקובץ. הקובץ עדיין בצ'קאוט, עוד לא ערכנו אותו, אבל אנחנו יכולים לערוך אותו דרך הכלי, וכמובן הוא יפבלש את זה אוטומטית כי זה מה שסימנו. זה כבר התנהגות מאוד חזקה של הכלי, אבל יש לו עוד הפתעות ועוד דברים מאוד נחמדים שמקלים עלינו בעבודה. דבר נוסף שיש לנו זה בעצם את כל הנושא של הפרופרטי בג של האתר ושל הרשימות. אנחנו מקבלים פה את כל הפרופרטיז של האתר, מאוד נוח למקרה שאנחנו רוצים לבדוק כל מיני דברים. הליסט פרופרטיז, מבחינתי אני די משתמש בזה. אתם יכולים לראות שיש פה מיפוי בעצם של כל הספריות של הטים סייט, סייט אסט והדוקומנט, ולא פעם אני עובד עם REST API ואני צריך את ה... List ID. ה-List ID הידוע לשמצה נמצא לנו פה תחת VTI List Name. בדקתי ואכן Document זה ה-List ID. במקום שאני אלך ולבדוק את זה בהגדרות הספרייה ישירות, אני מקבל את הערך הזה כבר פה. בואו נמשיך לעוד כמה דברים. יש לנו את הנושא של Webhooks ו-PNP JS Console. זה כל הנושא של SharePoint Framework. שימו לב, יש פה תמיכה כבר ב-SharePoint Framework החדש, ודבר יפה מאוד נחמד שגיליתי פה, שיש גם כבר IntelliSense, זאת אומרת יש פה כבר השלמה, הכלי מאפשר השלמה, מאוד מקל בכתיבה במידה ואנחנו עורכים את הדברים כבר מפה. בואו נראה עוד שני דברים שהכלי מספק. נושא של Page Editor, לצורך העניין אני אדלג רגע לאיזשהו דף ופארט, כך שיהיה לי קל להראות לכם. אתם יכולים לראות שכבר יש לנו פה את החלוקה לזונס השונים של דף הוופארט. יש לי פה שני ופארטס בעצם בדף, הוופארט הגנרי של הטייטל ועוד איזשהו קונטנט אדיטור שהוספתי עם הכיתוב ופארט פייג'. ברגע שבחרתי את הוופארט, אני בעצם מקבל את כל מה שאנחנו רואים בשארפוינט דיזיינר, את כל הפרופרטיז של הוופארט. כמובן ניתן לשנות אותם מפה, ניתן גם למחוק את הוופארט כמו שאתם רואים פה. מאוד נוח וכבר יש לנו עבודה מאוד מקיפה ומהירה עם התוסף הזה. אני רוצה לסיים ובעצם להראות לכם איך אני הלכה למעשה עובד ביום יום עם הכלי הזה. אני ישר מדלג לפייל אדיטור. הפייל אדיטור בעצם נותן לי מיפוי מאחורי הקלעים של כל האתר, כל הספריות, כל הרשימות. לצורך העניין, אם אני אחזור לדף הבית, כמו שאמרתי, יש לי פה איזשהו דף HTML שמציג את הדברים הנחמדים האלה, הקפיצה הזאת, תמונות עם אייקונים וכמובן JavaScript ו-CSS. אז בואו נמצא ונטפל בחלק מהקבצים. אני רוצה לבצע פה מספר שינויים ושימו לב, אני לא צריך SharePoint Designer לסיפור הזה. אני בוחר ב-Site Assets. תחת Site Assets יש לי תיקייה בשם Slider.
הנה תיקיית ה-CSS, Images, JS ו-Index HTML. אתם יכולים לראות שבלחיצה אחת כבר פתחתי את דף ה-HTML שבעצם בונה לי את הסליידר הזה. ולצורך העניין, יש לי פה כבר את הנושא של Complex List View, אני אשנה את זה כבר לדף ה-HTML. בואו נשנה את זה ל-Simple List View. Control S שומר את הדף. אכן, Simple List View, הדף שלנו נשמר במלואו. בואו נתקדם עם עוד משהו. אתם יכולים לראות שיש לי פה כמה תמונות מאוד נחמדות ותמונה אחת שלא קשורה, אז בואו נזהה את זה ונשנה את התמונה בהתאם. אז הנה התמונה היא פה, התמונה אמורה להיות, השם המלא שלה אמור להיות קונטקט, יש לי אפילו השלמה אוטומטית, קונטרול S, רענון, והנה התמונה כבר התעדכנה. עכשיו, אחד הדברים החזקים שיש בסיפור הזה זה הטיפול ב-CSS. כל מי שעובד בעצם עם ה-Developer Toolbar לרוב ממפה את האלמנטים על הדף, את האלמנטים בדום. אני רוצה לצורך העניין לראות את הסטייל שיש לי תחת הכותרות. אתם יכולים לראות שיש לי את הסטייל פה. סטייל CSS יושב לנו באכן תחת Site Assets, Slider CSS. ולצורך העניין אני רוצה קודם כל שלא יהיה לי את ה-Italic. בואו נעשה את זה רגע רגיל. ושימו לב מה קורה. Updating file, והוא ישר מפה יתקן כבר את קובץ ה-CSS. בואו נסיים ונמחק את ה-Font Family, נחזיר את זה לפונט הגנרי של SharePoint. גם פה יש לי עדכון מלא. נעשה איזשהו רענון לאתר ונוודא שהכל נשמר לנו כהלכה, ואכן הכל נשמר בצורה נהדרת. כלי מאוד מאוד חזק, כמו שאתם רואים, חינמי, תוסף לכרום, מומלץ. את הקישור לתוסף תמצאו בתיאור הסרטון. לבינתיים, אם אהבתם את הסרטון, אל תשכחו ללחוץ על לייק, וירשמו למנוי אם אתם רוצים לקבל עדכונים על סרטונים עתידיים. בינתיים, תהנו.